אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, בי"ב באדר ב' תשנ"ב הצביעו בשעה 4:16 לפנות בוקר, הצביעו 32 חברי כנסת בעד הצעת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. הצעת החוק שקודמה בחשאי על ידי יושב ראש ועדת חוקה מהליכוד וחבר כנסת מהאופוזיציה, בניגוד להתחייבויות פנימיות בתוך הקואליציה ובהטעיה עקבית של הח"כים, כאילו לא מדובר בהעברת סמכות החקיקה מהכנסת לבית המשפט. השם המקורי של הצעת חוק כוללת יותר, חוק יסוד זכויות אדם, שונה לכבוד האדם וחירותו, ערך השוויון הושמד בהנחה שבית המשפט כבר יכניס אותו לפרשנות החוק. הכל חלק מהמהלך המתוחכם להעברת החוק. רק פחות ממחצית מחברי הכנסת נכחו באותו דיון היסטורי של כינון סוג של חוקה, פשוט בגלל שהם לא הבינו שמדובר מהלך כה היסטורי. לא פלא שמתוך 32 התומכים, רק 12 היו מהקואליציה של ראש הממשלה שמיר. איך קרא לזה אז חבר כנסת חיים רמון? מהפכה חוקתית באקראי, כי המחוקק לא התכוון לה. כל זה לא הפריע לאהרן ברק להכריז לאחר חקיקת החוק, כי, אני מצטט, לשופטים ובעיקר שופטי בית המשפט העליון הוענק מכשיר רב עוצמה אשר בכוחו לשנות את פני החברה הישראלית. ואילו כיום אנחנו לעומת זאת לא מתנהלים כגנבים בלילה, מצהירים מראש על כוונותינו, מקיימים דיונים גלויים וברורים בוועדת חוקה ובהמשך במליאה. והעיקר הוא שאנחנו פועלים מתוך רוב ברור ומובהק של 64 ח"כים שקיבלו את אמון הציבור לתקן את אותה מהפכה שנעשתה בסתר, במחשכים ובהטעיית נבחרי הציבור. לצערי, יש גורמים קיצוניים בשמאל שלא מסוגלים לסבול את העובדה שישראל היא דמוקרטיה שבה לכל אזרח, אבל לכל אזרח, יש זכות שווה בבחירות. הם לא יכלו לסבול את העובדה שהימין זכה לראשונה בשלטון לפני 46 שנה, הם לא יכלו לסבול את העובדה שראש הממשלה נתניהו ניצח את שמעון פרס לפני 27 שנה, והם לא יכולים לסבול היום את הניצחון המובהק של הימין בבחירות. ולכן הם מוכנים להמריד, להסית, לאיים, להכפיש ולהחריב את כל מה שנבנה כאן. מכאן אני קורא לכל החי, כולל אלו שבשמאל, וכמובן לכל חבריי באופוזיציה: תפגינו, תמכו, אבל אל תשברו את הכלים. אל תהיו משורפי האסמים שהמיטו עלינו אסון בחורבן ירושלים, כי אנשים אחים אנחנו. תודה.